ערב טוב לכולם, ערב טוב. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום הלל זיקרי. מה שלומך צדיק? כיף לו את הפרצוף היפה שלך, את החיוך שלך. אנחנו כאן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת חוקת תשפ"ד. כאן אבי ברמן איתכם באולפן, ואנחנו נהיה פה בשידור עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רב הראשי של צפת, בעוד תוכנית של אקטואליה יהודית, שבעזרת השם נזכה לרומם את עם ישראל ולהפיץ מסרים חיוביים על עם ישראל. אנחנו רוצים קודם כל להגיד ערב טוב למורנו ורבנו הרב שמואל. שלום הרב. שלום, שלום לך, לכל המאזינים. אני כל פעם לקראת פרשת חוקת וגם לקראת פרשת פרה שקוראים את אותה פרשה, יש לי התרגשות עצומה, כי פרשת חוקת מדברת על טהרת עם ישראל לפני שהוא נכנס לארץ. זה שהוא נכנס לארץ, וזה ממש מה שקורה בדורנו. אנחנו בדור של רואים איך אחרי שהקדוש ברוך הוא מחפש לנו בכל הגלויות, הוא זרוק עלינו מים טהורים, מחליף את לב האבן, לב האבן בלב בשר, מנקה אותנו מכל גלויכם, מכל תמותיכם, אטהר אתכם. אז קוראים את זה בדרך כלל פרשת פרה, בסמוך לפרשת חוקת. אבל זה דבר מדהים, אנחנו ממש חיים את הטהרה הזאת. אתה רואה איזה רוח טהרה יש בעם ישראל, פשוט מדהים, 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 מדהים לראות את זה. וברוך השם, ממשיך, זה לא דבר שנעצר, אנחנו ממשיך עם המים הטהורים, אנחנו חיים את המים הטהורים האלה, אנחנו רואים את השפעתם הגדולה, כל כך הרבה ישיבות, תלמודי תורה, כל כך הרבה ברכה יש בעם ישראל, ברוך השם, תענוג גדול. אז זהו, אני כל פעם שמגיע לתוכנית חוקת, מתלהב לקרוא את הפרשה הזאת, מתלהב להבין, אנחנו חיים את הפרשה. סתם אגב, חיים את הפרשה זה ביטוי של הרב מסבד. כן. חיים את הפרשה זה ביטוי שלו, ואנחנו ממש, כמו שזה, ממש כך, אנחנו חיים את המציאות הזאת של הערה של המסע נתחר. שרנו. ממש ממש ככה. אני חושב שדווקא, כמו שהרב אומר, אנחנו נמצאים בדור שהוא דור לא רק שעומד להיכנס לארץ, אלא דור שהוא אחרי גלות ארוכה, נכנסנו לארץ, ואנחנו, איך שבתי אתמול עם אורן אסולין, שהוא מנהל את הזול אצלנו באויו, ואומר משהו, שמעתי אותו הרבה פעמים, אבל אתמול הוא כנראה נפל במקום מאוד טוב, שבסוף הקדוש ברוך הוא מוריד נשמות לעולם בירושלים של מטה, לאחר שירושלים של מעלה, כלומר שירושלים של מטה נבנית ואז ירושלים של מעלה נבנית. וזה שהנשמות שאנחנו רואים היום הם כולם נשמות שירדו לעולם אחרי שברוך השם ירושלים נמצאת בידיים שלנו. זה נשמות אחרות, זה לא נשמות של גלות, זה נשמות של ברוך השם גאולה, של ירושלים של מטה שכמעט כולה בידינו. יש עוד עבודה, לא משלה את עצמי, אבל אתה רואה את הדור הזה, אתה רואה את המתיישבים של יהודה ושומרון, אתה רואה את המתיישבים בגליל, אתה רואה את המתיישבים בנגב, אתה רואה את עם ישראל, באמת באמת, פשוט המדהים, לא רק הם, יש ברוך השם יהודים מדהימים בכל כך הרבה מקומות, אבל הנה אתה שומע אתמול בלילה שהיה איזה נס עם אימא, מסיעה שבעה ילדים, וחבלים עושים לה מערב, זורקים עליה שלושה בקבוקי תבערה, הרב שמע על זה? לא. כן, ליד, ליד הטרת. כן, עכשיו אתה אומר לצלך, איפה כוחות הביטחון? אבל עזוב, בוא לא ניכנס לאיפה כוחות הביטחון, ומה הם צריכים לעשות, ומה הם עוד יותר צריכים לעשות ביהודה ושומרון וכדומה. אבל זה שאימהות, עם שבעה ילדים, ממשיכים לנסוע בלי פחד, וגם יש פחד, מתגברים כי מבינות את התפקיד המדהים שיש להם. הם גדלות ילדים של גאולה, שמבינים שלא יושבים מתחת למיטה ומחכים שמישהו ידפוק בנו כדור או יירה בנו, אלא יוצאים להילחם ושומעים שהאחים שלנו בצרה בקיבוץ בערי, בכפר עזה, בכיסופים או בכל מקום אחר, אז, או בגנר,
אז אתה יוצא מהקיבוץ שלך בשלומית שהוא על הגבול, או מאותניאל או מכל יישוב אחר, ואתה דואר למטה כדי להציל את האחים שלנו. אני חושב ש... אני נגעתי בנקודה רגישה, אחי. אני נגעתי בנקודה רגישה? זכיתי. יש. לא, אני חייב לומר לך ש... כל פעם שמספרים את הסיפור שאתה מספר על שלומית, על הבנים של הרב, הנכדים של הרב איתן אייזמן. קלמנזון. כל ה... שלוטקי. אתה שומע, אני פשוט בוכה משמחה ולפעמים גם מכאב על איזה עם. שרה עם שככה, איזה עם שיש לבדים כאלה. תשמע, ויש הרבה, אני דיברתי עכשיו עם אישה הבוקר שסיפרה לי שאח שלה נמצא משמחת תורה, שבעי דוקטורו כמו שקוראים לו, משמחת תורה נמצא בלחימה, ועוד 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 משפחה וילדים. אחים, איזה צדיקים, איזה עם צדיק. זה ממש, אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה בעולם, מה זה? במיוחד אני חושב שצריך לומר, החבר'ה של יהודה ושומרון, הם את עלית על כולנה. ממש, הם במסירות נפש כפולה, מחופלת, מסרים את הנפש לטובת האחים, בין אם זה מימין ובין אם זה משמאל, בעיקר משמאל. אלה של בערי ואלה של כל היישובים בעוטף עזה. איזה עם. נכון? איך אתה מגדל ילדים כאלה? כאילו, אמא ואבא יושבים, בסדר? נולד להם ילד, נולדה נכדה, נולד נכד, נולד זה. הם יושבים ואומרים, טוב, אנחנו רוצים שהילד שלנו, שאם חלילה קורה דבר כזה, הוא יתעשת על עצמו תוך שני... איך אתה מגדל ילד כזה? שאלה קשה. אפשר לספר לך, אבי, הייתי בסורוקה, וראיתי, נשתי לבקר כמה חיילים צדיקים, אני אומר לך צדיקים, אתה רואה אותם בטיפול נמרץ, כל אחד במצבו, מחיישים, צדיקים, אתה אומר, זה לא שלא איך אתה נמצא בטיפול נמרץ, מחובר לכל הצינורות האלה ואתה עוד מחייך. וההורים שלי, אני אומר לילדים, להורים, אני אומר, איזה ילדים יש לכם? עם ישראל חייב את החיים שלו. זה לא רק הדור הזה, בכל הדורות, אם הרשעים האלה היו עושים תוכניתם, אז לא יזכר שם ישראל עוד, זה מה שהם תכננו. שלדורות לא יזכר שם ישראל, והילדים שלכם הציעו את עם ישראל לדורות. אז ההורים אומרים לי, זה לא אנחנו, זה הילדים. אתה מסתכל על ההורים, אתה אומר, זה לא אנחנו, זה הילדים. מה זה? ואתה מסתכל על הילדים והם אומרים, זה ההורים. בדיוק. אנחנו אומרים, זה אברהם, יצחק ויעקב. ברוך השם. אבל אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לרב יהודה ליבמן, ממגדלים. רב יהודה. שולם עליכם. עליכם ואבניכם, מה שלומכם? השתבח שמו. משתדלים להתחזק מדברי הרב. שחיזק אותנו השבוע, ופתחנו את השבוע עם הרב אביתר. בשם כל ישראל, להודות ולהלל על הנס הגדול והמופלא שקרה לנו פה וממשיך לקרות לנו פה כל יום ויום. בוא נעדכן את המאזינים. למי שלא שמע, היה תפילת ראש חודש באביתר, ביישוב החדש, ברוך השם, היישוב החוקי החדש, אביתר, שהרב שמואל הגיע לשם, והיו שם אלפים רבים, ועשו שם הלל, עם, כמו שצריך, בהודעה ענקית לריבונו של עולם. לזה הרב יהודה ליבמן מתכוון. כן, הרב יהודה יש לו שם בית. אז למה אתה אומר שאתה גר במגדלים? תגיד שאתה תושב אביתר. אנחנו משתדלים בכל מקום לתקוע יתדות. מחברון, ששם נולדנו, דרך ירושלים, שכם, קבר יוסף, יצהר, מגדלים, אביתר, ועוד היד נטויה עד הפרט והחידקל,
ועד הנילוס, בעזרת השם, נזכה בכל מקום. מרוחו הגדולה של הרב, לקבל כוחות, יחד עם כל ישראל, להרחיב גבולות ישראל. אמן ואמן. אחד הדברים המופלאים שהיה שם באביתר, דיבר שם הרב דוד עמיתי, ראש הישיבה, עכשיו נמצא בעזה, שהשם ישמור אותו עם כל החיילים שלו. אמן. אז הוא דיבר והזכיר את עשות השבוע הקודמת על הענקים. הוא אומר גם אנחנו פה התמודדנו מול נשיא ארצות הברית שאמר אביתר זה קו אדום, בשום אופן לא אביתר. ואחר כך מזכ"ל האום אמר מה פתאום אביתר. ואחר כך האיחוד האירופי, כל המדינות האלה באירופה אמרו מה פתאום אביתר. ועוד כל מיני ענקים כאלה שנחזים להיות ענקים וחזקים וגדולים ואמיצים. ובאים כמה צדיקים. ואומרים, כן, אביתר. אתה רואה רבות מחשבות ולוי איש, לעצות השם יתקום. אותה עצה, אותה נבואה שנאמרה לפני 2500 שנה, עוד פתאי קרמים והרי שומרון, מתיישמת. מתיישמת. אני רוצה לומר לכם שאני, אחרי שזכיתי דרכות שנה, אז כיבדו אותי לנטוע זמורה של קרן. הרגשתי ממש... חלק מהנבואה, חלק מהנבואה המתיישמת של עוד איתי קרמים והרב שמרון, שזה מדהים. זהו, והיינו שם יחד עם רבי בליבמן. אני בא כאורח, רבי בליבמן שם כבן בית. תספר לנו רבי בליבמן, שתף אותנו קצת. אני חושב שצריך לחזור באמת שנתיים אחורה. אני זוכר את היום שבו נרצח יהודה גואטה שמקום דמו. כף בייר לפני שנתיים ואז אני זוכר ככה שצריך לדעת שבאותו זמן שיהודה גואטה נרצח זה היה באותו זמן ההזכרה של אביתר בורובסקי השם יקום דמו ממש דמים בדמים נגעו באותם השעות באותו זמן שניהם נרצחו באותו יום באותו מקום בצומת הפוח והיישוב אביתר, הוא קיבל את השם, לפני כן לא היה לו שם, המקום הזה היה נקרא, קראו לו כל מיני שמות, תפוחית, כל מיני שמות כאלו, והיה לנו ברור, תושבי האזור, ומאז שעברנו למגדלים עוד יותר, שבין תפוח למגדלים חייבים עוד נקודת יישוב חזקה, שתשמור על הרצף. של העורק חיים החשוב הזה, של הכביש המרכזי שחוצה את כל ארץ ישראל, מהירדן ועד הים התיכון. וכיוון שאנחנו מאמינים בגבולות ישראל, אנחנו צריכים לשמור עליהם. לאורך כל הציר המרכזי החיוני החשוב הזה צריך שיהיו יישובים. והגבעה הזאת של אביתר הייתה, עינינו היו נשואות אליה, והתארגנו קבוצה, וצריך להזכיר באמת... צריך להזכיר פה שמות של תנועת נחלה, דניאל אבייס וצבי אלי מלך שרבף, משפחת חיים שגרו אז ביצהר, ואנשים חולמי חלומות, משפחת חזני מיצהר, וצבי סוכות, ויוסי דגן ראש המועצה האזורית שומרון, ועוד הרבה הרבה אנשים טובים שככה חולמי חלומות ומגשימי חלומות, וככה עינינו היו נשואות, וגם אני הקטן הצטרפתי לכמה הזדמנויות לעלות לגבעה ולהתיישב, ומאחורי כל הצלחה כזאת שהייתה הסיעת הדשמי הגדולה, יש הרבה מאבקים. כמו תמיד, גדלנו בחברון, גדלנו בכל המקומות שכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, ודווקא אנחנו יודעים שבמקום שבו יש... מאבקים זה אומר שבו צריך להתאמץ יותר, ככה למדנו מרבותינו. ואביתר, הגבעה הזאת, עלו אליה באמת אחרי הקדתו של אביתר, וכל פעם הורידו, היו כמה הזדמנויות שניסו והורידו, ועוד פעם עלו, ועוד פעם הורידו. אבל, ואתם מדביקים בהשם אלוקי החיים כולכם היום, החבורה דווקא במקום וכל הזמן, חזרנו וחזרנו בכל מיני הזדמנויות, או בניסיונות לעלות, או בצעדות, באירועים,
גם אני באופן אישי, היה לי נס ופל לכאן, מתחת למרגלות הגבעה של היישוב אביתר, אני עברתי תאונת דרכים קשה, והייתי ממש מוטל בין, ממש הקדוש ברוך הוא עשה איתי חסד גדול, ועשה לי נס גדול במקום הזה, והשאיר אותי בחיים, ואני זוכר אחרי שככה, ברוך השם זכיתי לעבור את השיקום ולחזור לבריאות, איתנה, כמה שהקדוש ברוך הוא נותן לי, ואני ממשיך, משתדל לשמור על הגוף שהקדוש ברוך הוא, הנשמה שהקדוש ברוך הוא נתן לי יום ויום. אז הגעתי לפה, החלטתי שכאן במקום הזה אני אגיד את הנשמת קולך עם כל המשפחה, עם כל החברים, ועלינו כאן אחרי כמה חודשים לגבעה, כל הירה הריק שומם, הבאנו איתנו הכל, אני זוכר, עגלות, הבאנו כיסאות ושולחנות ו... והכל, הכל ככה, עמדנו ככה על הגבעה, וכאן אמרנו נשמת כל חי, והתפללנו והודינו להשם יתברך, וכמה חודשים אחרי זה באמת יהודה גואטה נרצח, והחברים באותו יום, ממש לא חיכו, יהודה גואטה השם יקום דמו נרצח בקף ביער אחרי צהריים, והחברים באותו ערב, ממש תוך כדי, יהודה גואטה היה באמת יחד איתו גם נפצע, שכחתי את שמו, בחור מישיבת איתמר, שהיה איש שהתפללנו עליו הרבה, ויש לו הרבה הרבה ניסים גדולים, ברוך השם שהוא חי ומשתקם, והיינו במלא תפילות וממש כסופים, והחלטנו שעולים, ואני זוכר את ה... תפילת ותיקין, הגעתי לפה לתפילת ותיקין בכף א' באייר למחרת, ראינו פה חבורה קטנה יחסית על ההר למעלה, אוהלים, והסתכלנו אחד על השני בסוף התפילה, ואני זוכר ככה, מסתכלים אחד על השני ואומרים, נו מה? עדיין ברוך השם לא הגיעו שוטרים לפנות אותנו, זה כבר סימן טוב. אם עברנו פה את הלילה והגיע הבוקר, זה כבר סימן טוב. והתחזקנו. התחזקנו כולנו בלכבודה של ארץ ישראל כבוד השם, אמרנו ממשיכים בכל הכוח, ובאמת היה פה באמת סייעתא דשמיא עצומה. אני חושב שהקדוש ברוך הוא ראה את המסירות נפש שהייתה כאן והדבקות, ואני חושב גם הזכויות של המופלים הקדושים אביתר ויהודה, ותוך כדי פרצה, תוך כדי הימים האלו, פרצה מעין מלחמה, שומר חומות מה שנקרא, בכל הארץ, ומעט השם הייתה זאת נפלאת בעינינו, שדווקא בתוך האירועים האלו, אז גם הצבא וגם הכוחות הביטחון שהיו כאן אמרו, כן, זה עכשיו זה טוב, זה טוב שיהיה גם למתיישבים דבר לעשות בחיובי, וגם ראו בזה צורך ביטחוני, ואני חושב שזה היה חיבור מופלא, הגיעו לפה כוחות צבא והחליטו שזה מקום שצריך לשמור עליו לטובת עם ישראל עכשיו בתקופה הזאת שיש מלחמה, וככה באמת התגלגלו הדברים, התחלפה ממשלה, ובחסדי השם דווקא בדמדומי הממשלת הליכוד הקודמת וכניסת ממשלת לפיד בנט וכו', דווקא שם הקדוש ברוך הוא גלגל על ידם את הזכות לאשר את אביתר, והקדוש ברוך הוא יש לו הרבה שליחים, זה דבר מפתיע. הקדוש ברוך הוא תמיד מפתיע אותנו. אם שאלת את השם של הבחור שנפצע, זה בניה פרץ. נכון. בניה פרץ, נכון, שאנחנו עדיין מתפללים עליו, ובאמת השם עשה לו ניסים גדולים. הוא והמיכאי חלה, עמיחי נפגע באורך קל, ובני הפרץ באורך קשה, שהשם ישלח רפואה שלמה לכולם. שני משיבת איתמר, וצריך להגיד שכוח לחייל גבעתי שחיסל את המחבל שם. כן, ברוך השם, כן יבדו כל איביך השם. אמן. אבל צריך לומר, באמת, שאתה בא שם, אתה נמצא בהקמת יישוב, יישוב חדש. זה נראה מעשה מאוד ארצי, וזה באמת לא מעשה ארצי, זה פוליטי, זה הממשלה הזאת, זה הממשלה אחרת, כמו שהרב יהודה מתאר. אבל
אנחנו יודעים שבאמת כל החזרה של יהודים לארץ ישראל, ובוודאי כל החזרה של יהודים לשומרון, זה אירוע שנקבע קודם בריאת העולם, תת-קעת דורות, אשר קראת את אברהם ושבועתו ליצחק, ויעמידיה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם, לאמור לך אתן את ארץ כנען חבל נחלתכם. אז הגמרא מהפסוק הזה אומרת שהתורה, שברית מילה, שארץ ישראל ניתנה לעם ישראל ארץ דורות לפני בריאת העולם. זאת אומרת, זה דבר של מחוש אלף דורות לפני בריאת העולם. זה ביסוד של היסוד של היסוד של ההוויה כולה. ואתה עכשיו נמצא באירוע שהוא מימוש היסוד של היסודות. אתה מתחבר לעומק עומק התוכנית והכוונה והיישום התוכניות של העולם. זו הרגשה מאוד מרוממת, מאוד מרוממת. זו זכות עצומה להיות שותף עם אנשים ש... מביאים לידי ביטוי את התוכנית של הקדוש ברוך הוא. שזה קורה בדור שלנו ולא... בטח. כמה דורות, כמה מאות אלפי שנים חיכו לרגע הזה שיתיישבו ביהודה ושומרון, בארץ ישראל. שנים, אני כל פעם בראש השנה מזכיר לעצמי. שנים קראו בראש השנה את ההפטרה, עוד תתעי כרמים בערי שומרון, נתנו נתנים וחיללו, עוד תעדי טופייף, לצאת מחול משחקים, מניק הולך מבכי, הבן יקיר לי אפרים, נכון? קוראים את ההפטרות האלה, בראש השנה, בוכים כולם, זכור הזכרנו עוד, נכון? ואנחנו בדור שחיים את ההפטרות האלה, חיים את ההפטרה הזאת, אתה חי אותה בעצמך. בחוש, לקח אותי פעם הרב יהודה ליבמן, היקר, בנתוע, קרן בין מגדלים ובין איזנצל. זוכר הרב יהודה? כן. אך גרחת אותי באמצע הלילה. הרב יבוא עכשיו ויראה, עכשיו הקרן הזה כבר עבר חילול, והשנה בעזרת השם הולכים לקטוף את הפירות הראשונים. בואה. הרב אבי, איזה תענוג זה. זה פשוט, כמה פעם אחת לקח אותי... בן שיטרית לקח אותי, אריאל, נטוע קרם, איזה תענוג היה לי, איזה תענוג, אתה הידיים שלך עם בוס, אבל אתה מרגיש סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. אתה טובל באדמה של ארץ ישראל, אתה מרגיש טוב רב. בטח. אז רב יהודה, אתה יכול להסביר לנו מה השתנה השבוע שבין נביתר לפני שבועיים לביתר עכשיו? מה? עוד פעם, בין נביתר? בין נביתר לפני שבועיים לביתר עכשיו. מה? אני חושב שקיבלנו, כמו שהרב אומר, אנחנו מרגישים שאנחנו חיים בימים גדולים. ו... אבל כשחיים בימים גדולים, גם כשאנחנו משתדלים כל הזמן לקום ולהתעורר ולפקוח את העיניים ולהסתכל בגדלות, וכמו שהרב אומר, וככה גם הייתי אומר בתלמוד תורה, ביצהר, הרבה שנים, וגם לילדים שלי הייתי אומר, תשמעו, אנחנו זכינו, הרבה דורות יהודים למדו, וילדים למדו בתלמוד תורה, פסוקים, וניסו לדמיין שלמדו ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם עד אל מורה, ניסו לדמיין מה זה המקום הזה ואיך זה היה נראה, וכשלמדו ויקן את חלקת השדה, וכשלמדו שאברהם קונה את מערת המכפלה, וכל הסיפורי המקרא והנבואות, ניסו לדמיין שם בחוץ לארץ איך זה נראה. כל אחד ניסה לדמיין ואומר, אנחנו חיים פה. אני אומר להם כל הזמן, רק אנחנו פותחים את החלון, אפילו לא צריך לפתוח, רואים מבעד לחלון את הכל. אנחנו שומעים את הקולות, את החי, אנוכי מבקש, יוסף הולך פה בין ההרים וצועק, ואנחנו שומעים את הקול יזרעך, ואנחנו שומעים את הקולות של הר גיזים והר עיבל, שאומרים ברוך, ואנחנו שומעים את הקולות של עם ישראל בהר המוריה, הכל בעיניים. וגם פה, אנחנו, כשאנחנו משתדלים כל יום לחיות ואנחנו עושים דברים, אבל לא תמיד אנחנו זוכים לראות
בדור שלנו, מה שנקרא במגילת אסתר, לראות את חותמת המלך, טבעת המלך. וכמו שהרב הזכיר בו בדברים הגדולים שהוא אמר כאן בתפילת ראש חודש, וכמו שהרב מדבר תמיד, אנחנו מתפללים הרבה וחולמים הרבה ומשתנים הרבה, אבל לראות בעיניים שזה לא הנשיא ארצות הברית מנהיג את העולם, וגם לא בנימין נתניהו מנהיג, הוא איזה שליח. עכשיו, כשבאה ממשלת ישראל וחותמת ואומרת, היישוב הזה שלפני שנתיים בסך הכל הגיעו לפה חבורת מתנחלים ואמרה, אנחנו באים בשם כל ישראל, בשם כל הדורות, להקים הרי לשם ייחוד קודשה וייחוד שכינתה, הרינו באים להמשיך מעשי אבותינו ואת ציווי אלוקינו, ולהקים בתים ולנטוע כרמים וליישב את ארץ ישראל בשם כל ישראל לאיחוד קודשא וריחוד שכינתא, אתה מתפלל ואתה אומר, אנחנו נותנים לך הקדוש ברוך הוא את מעשה ידינו, אבל לא כל דור זוכה לקבל איזה חותמת. וכשהמלכות מעין מלכות הדערה מעין מלכות הדרכיה, וכשבאה המלכות בארץ ישראל, שבעזרת השם אנחנו מתפעלים שתהיה מלכות שלמה ומתוקנת, אבל כרגע מה שיש לנו זה דין הזה מלכות הדין, יש לנו מעין מלכות, ובוודאי שיש בה גם הרבה אנשים נאמנים, כמו השר בצלאל סמוטריץ' והשר בן גביר והשרה אורית סטרוק ועוד הרבה רבים וטובים ונאמנים בממשלה ובכנסת, ושליחי ציבור נאמנים, שגורמים לזה שבאה ממשלת ישראל וחותמת בטבעת מלכו של עולם, אבל היא מורידה את זה למציאות ואומרת, המעשה הזה ראוי ורצוי לפניך השם יתברך, והרינו חותמים בטבעת המלך שזה רצוי ושזה ראוי, ושיקום פה לא 20 קרבנים, אלא יקום פה בניינים, ויקום פה ישיבה לתפארת, ועוד כבר זכו מאז כהונת הממשלה הזאת 13 יישובים חדשים, מה שלא קרה עשרות שנים לא קמו יישובים חדשים ביהודה ושומרון, בכלל בארץ ישראל כמעט. חוץ מהמיכאי, נכון? מה? חוץ מהמיכאי. כן, המיכאי קם בצל הגירוש של עמונה. כן. אבל שלוקחים מקומות שבאו שלוחי עם ישראל, כביכול, כאילו יחידים, אבל מרגישים בשם כל ישראל, ועד היום, להפך. ניסו כל הזמן להשמיץ ולבודד ולהגיד, זה לא ריאלי, אם אתם עושים, אתם משיכים, אתם מסכנים את הקיום, ובאה הממשלה ונותנת לזה תוקף וריבונות, וזה רק ההתחלה, אנחנו מחזקים את ידיהם להמשיך ובעזרת השם לתת אישור לעוד עשרות יישובים, לא רק ביהודה ושומרון, אנחנו צריכים חיזוק גם בגליל ובנגב, בכל גבולות ישראל, להרחיב את גבולות ישראל, וזה שזה קורה בעיניים, אתה שואל אותי מה עברנו בשבועיים האלה, זה אביתר לכאורה נראית אותו דבר בעיניים רגילות, בעיניים אנושיות. אבל בעיניים אלוקיות היא לבשה מלכות. אביתר לבשה מלכות. היא קיבלה תוקף. והתוקף הזה הוא, לשם אנחנו מכוונים. שם אנחנו מכוונים להגיד שבשם כל ישראל, שכל עם ישראל יכירו וידעו כוח מלכותיך. וזה הדבר שמחזק ומשמח אותנו ומרומם אותנו. אז הרב שמואל, הרב בעצם בחר לעשות הלל בראש חודש במקום של מלכות. ברור, הלל זה מה שאנחנו כבני אדם אומרים. זה כמו שהקדוש ברוך הוא גאל את ישראל במצרים. אז אנחנו לא עסק תפוח האדמה שמעבירים אותם ממקום למקום. אנחנו חלק מהאירוע. אנחנו אומרים, הלל הקדוש ברוך הוא. אז ככה כתוב שחכמנו, נביאים, תקנו בכל דור ודור, שהקדוש ברוך הוא עושה לך משהו, אל תהיה אדיש. תרגיש את מה שהוא עושה, תרגיש את החיבוק, תרגיש את האהבה, תרגיש את הערת הפנים של הקדוש ברוך הוא, תראה, בלי לך פנים. מה שהיה השבוע זה הערת פנים של הקדוש ברוך הוא, זה מה שקורה רבי דה חותם המלך, מלכו של עולם, שזה מגיע ל... אז הלל, זה אומר, כן, אנחנו הרגשנו, סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך,
כי עזה כמוות אהבה. מים רבים לא יכלו לחבות את האהבה, ונערות לא ישטפו. רגשנו את האהבה. הרי ארבע פעמים מדברים על הקרמים של השומרון, נכון? כולם... אתה רואה את זה כתוב, ורואה את זה כתוב במציאות. למה קרמים? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה שמחים. מניק הולך מבכי, ועינייך מדמעה, והפכתי אבלה מששון, וניחמתי ושמחתי מגון. רוצה שנהיה שמחים, הקדוש ברוך הוא רוצה שנשמח. עלינו בשמחה לארצנו, תטען לגדולנו, נכון? אז באנו לשמוח. לא נבוא כמי שכפור שד חלילה. לא נבוא ברפיון כוח. באים עם שמחה וריקודים, כמו שדוד המלך. לומדים ככה, בשיפולי בימותו של דוד המלך. ועולה לירושלים ומחרקר בכל עוז, איזה זכות, עולים לירושלים. כמו אלה שעלו לירושלים ושרים שיר המעלות, נכון? כל הדרך היו שרים שירי המעלות. אז גם אנחנו שרים, שאנחנו זוכים לתתאם ולגבולנו. זו זכות עצומה. לגמרי. רבי יהודה, אנחנו נגיד לך יישר כוח גדול, לילה טוב, ששבת שלום בעזרת השם. אשריכם, אשריכם, שנזכה מה שהרב אומר להביא מביקורי הענבים של מגדלים ואביתר וכל השומרון בימין, להביא בית השם. ושם כתוב במצוות הבאת הביקורים ושמחת לכל הטוב. ושם אנחנו מצווים להביא את כל זה, ואין דבר יותר משמח את השם יתברך, שנזכה בעיניים שלנו את הנטיעות שהרב נטע השבוע, נזכה להביא מהם ביקורים להשם. אמן ואמן. בשורות טובות, חודש טוב ושבת שלום. אמן, שבת שלום, בשורות טובות, חודש טוב. הרב שמואל, אתה שומע את רבי יהודה ליבמן, ואתה יודע שרק לפני, מה? חודש וחצי, חודשיים, הוא עשה הלוויה לאחיין שלו, אליקים שלמה ליבמן, הבן של אליהו ליבמן מקריית ארבע חברון. אתה יודע שזה לא הפיגוע הראשון במשפחה, ומשפחה שמסירות נפש. ואתה מקשיב למילים הכביכול פיזיות שהוא אומר, אבל אתה פשוט מרגיש, ואתה אומר, תקשיב, איזה עוצמות הבן אדם מקבל מידמת ארץ ישראל, מהתורה של ארץ ישראל, מההתיישבות של ארץ ישראל, מהמסירות של ארץ ישראל. אתה... תשמע, זה פשוט מרומם לראות עד כמה... אדמת ארץ ישראל מרוממת את עם ישראל, וכן הפוך, וכן הפוך, כי כולנו יודעים מה האדמה, מה עשתה מתי שאנחנו לא היינו פה? ברור, הייתה שממה. וגם עכשיו כל הערבים שגרים בארץ ישראל, אתה יכול לראות, הם חיים בתוך שממה, הורגים אחד בשני. גם היום יש עוד רצח במגזר הערבי. אתה מבין, מה אתם רוצחים כל היום אחת השני, ומה שלכם לרצוח? כמה מאות כבר רצחתם? כל שנה אתם רוצחים מאות. אבל כנראה מתקיים בהם ישממו עליה ובכם היושבים בה. אנחנו בונים והם חושבים איך לרצוח. אתה יודע, הרב, אני תמיד אומר לעצמי, תקשיב, בסדר גמור, הם ישבו פה לא מעט שנים שבהם יהודים היו בגלות, וישבו פה יהודים מעטים ששמרו לנו על ארץ ישראל. עכשיו שהם רואים שמיליוני יהודים חוזרים לארץ ישראל, שהנבואות שלנו מתגשמות, תסתכל על עם ישראל, איך עם ישראל חי, איך עם ישראל יש לו משפחות, איך עם ישראל יש לו ילדים, איך עם ישראל רוצים לחיות, מרבים אהבה בעולם, מרבים רצה, ואתה ממשיך עם הרצח ועם הרוע ועם ה... לא, אני לא מצליח להבין את זה. אבל הרב, אנחנו רוצים לדבר עם עוד יהודי שאני מאוד אוהב. אני יודע שגם הרב מאוד אוהב אותו, מאוד אוהב אותו. גבריאל קליש ממבואות יריחו. גבריאל. גבריאל למד בצפת עיר הקודש. אחד המדריכים המעולים שלנו באזולה של חצרוני. אבל היום הוא מאז שמחת תורה לקח על עצמו גם תפקיד חשוב במבואות יריחו, של ברוך השם להגן על עם ישראל. רב גבריאל. שלום עליכם. הרב אבי. אשריכם ישראל. גבריאל היקר, אנחנו פה,
אני באנו לדבר על המעלה האדירה של תושבי יהודה ושומרון. פשוט המעלה האדירה, יש להם כל כך הרבה מעלות אדירות. אנחנו אומרים את זה כי מישהו, איזה קצין בכיר, דיבר השבוע קצת אחרת על יהודה ושומרון, וכדי לטהר את האוויר, אנחנו רוצים לספר לעם ישראל כמה יהודים מתוקים יש ביהודה ושומרון. אז דיברנו קודם עם רבי יהודה ליבמן, שהוא ואשתו תרמו כליה לאנשים שהם בכלל לא מכירים, וזה חלק ממאות יהודים ביהודה ושומרון שתורמים כליה. יש ויכוח איזה יישוב יותר חזק, בית חגי או איתמר. פעם אלה, פעם אלה. הכי גדולים בעולם בתרומת כליה. ברוך השם. רוצים שספר לנו על המעלות של היישוב שלכם, ושמה שאתה מכיר. ספר לנו כמה טוב עם ישראל. זכויותם של ישראל. אליהו הנביא עכשיו יושב, מוציא עת ומוציא ברשום. דבר. אם אני אתחיל לדבר, זה לא יפסיק. יאללה, תתחיל. אנחנו נעריך את השידור, אין מה לעשות, צריכים זכויות. זכינו, אנחנו פה גרים בבדיקת הירדן, ממש בפתח של ארץ ישראל, במנעול, בפתח של יריחו. וגם עכשיו שאני מדבר איתכם, הזיעה נוטפת. חם, חם. ככה זה פה. פה אפילו בצל, 45 מעלות. יש ימים כאלה. בלי עין הרע. וזה פשוט פלא לראות כמה זה לא, זה לא בשיח כאן של האנשים. כמה זה לא הדיבור. הדיבור של האנשים האלה, המתיישבים הנפלאים האלה, הוא תמיד על האדמה הנפלאה הזאת, בכזאת ערגה, בכזה חשק. אתם יודעים, אני עבדתי עם נוער הרבה שנים, לפני המלחמה. מה זה עבדת? אתה עדיין עובד. בוא נראה. הרב, מותר לו להפסיק לעבוד עם הנוער? מה זה? ככה בונים את עם ישראל. קיצור, גבריאל, אין לך יותר. ברגע שתיגמר המלחמה. ואחד הנערים, פעם שאלתי אותו, אמרתי לו, אתה הגעת מבית כל כך מלא תורה, מלא מצוות, מלא... איך יכול להיות שעזבת את הדרך הזאת? הוא אמר לי, תראה, ההורים שלי באמת אוהבים תורה, ובאמת היה הרבה תורה בבית. אבל האור שהיה להורים שלי בעיניים, כשהם קנו מקרר חדש, זה לא ראיתי בשום סוגיה. ולמדתי מזה הרבה מהסיפור הזה. ופה אני רוצה להגיד לכם, הרב אבי, כן. שהאור של העיניים של האנשים כאן הוא מהאדמה. הם מדברים על ארץ ישראל, רואים אור בעיניים. הם מדברים על מה שקורה כאן בסביבה. ורואים, כמו שהרב דרך אותנו, שראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. אנחנו ממש זוכים לראות את זה בעיניים. זה לא דמיון כאן. אנחנו רואים כאן, יש כאן עכשיו כמה נערים שהגיעו עם כמה עדרים שגרים בנחל עוג'ה. נערים, יש שם, הרב חייב לראות את זה. שתי עדרי כבשים, עדר אחד של עיזים ועדר אחד של גמלים. הגיעו עם עדר גמלים. יהודים גמלים. חידוש. יהודים גמלים, זהו. ועכשיו רוכבי הגמלים זה אנחנו. והם פשוט יושבים שם בארץ ישראל, הם נמצאים במקום שבגלל בעיות חוקיות אז הם לא בונים שם, אז הם ישנים תחת טיפת השמיים, ופשוט רואים איך כולם מסביב בלחץ מהם, כולם בורחים מהם. וזה פלא לראות איך האור פה הוא פשוט דוחה את החושך בצורה כל כך פשוטה, טבעית, בלי מקלות, בלי... לא צריך. פשוט באים, והחושך מתרחק. המתיישבים האלה פה ש... מה? זה מה שכתוב, ויהי בנסוע אהרון, ואמר משה, קום השם, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. כשעם ישראל הולך עם אהרון, עם ישראל קם, אז זה באמת קום השם, כי השם בתוכנו, וכולם בורחים. הרב, אני יוצא לי לשבת עם החבר'ה האלה לפעמים, ונערים בגיל הזה, בגיל 16-17, על מה הם מדברים לרוב?
כל מיני עניינים, על טלפונים, עניינים, הילדים האלה, כל מה שהם מדברים עליו, זה אדמה. ואיך חזרנו לאמא האדמה, אחרי 2000 שנים, איך אנחנו גיבורים יותר, איך אנחנו מתחזקים יותר. אני חושב שזאת נקודה מאוד, מאוד מרכזית, הנקודה הזאת שבה האנשים שגרים כאן הם לא קורבנות. הם לא מרגישים קורבנות. הם מרגישים כל הזמן, מה שצריך לעשות אנחנו נעשה. ולא לא עסוקים בהתבחיינות, לא עסוקים במה הממשלה כן תעשה, לא תעשה. עסוקים בדבר האמיתי, בעשייה. חסר משהו, עושים אותו. רוצים לבנות מעיין, בונים מעיין. רוצים לבנות דרך, סוללים דרך. לא מחכים לאף אחד, מביאים את הגאולה בלמטה, באהבה, בחן. הרב אמר לנו לפני הרבה שנים, שאלתי את הרב פעם על מה קורה כאן מסביב, איך יכול להיות שעדיין אנחנו מוקפים באויבים. הרב אמר לי שהאויבים שלנו ניפרו מעברר שהוציאו לו את השקח. הוציאו לו את התקע מהשקח. זה עדיין מסתובב, אבל נגמר האירוע. ופה אנחנו ממש זוכים לראות את זה עין בעין. המעברר הזה הוא בדרך להיחבות. זה מה שאמרו יהושע וכלב, על הענקים של ארץ ישראל, שר צילם. נכון, הם עדיין נראים ענקים ומסתובבים וכו', אבל זה כמו נשיא ארצות הברית. כולם יודעים שכבר הוא עדיין רשמית חותם בתור נשיא. אבל שר צילו. למה, הרב? הוא רץ לעוד 4 שנים, הרב. כרוץ. הרב אמר לנו עוד פעם בצפת, והיינו יושבים בישיבה בימי חמישי בלילה, במשמרים הקדושים, איזה זכויות יש לי שזכיתי להיות בערבים הנפלאים האלה. הרב אמר לנו שבשדה תעופה צריך לשים שלטים, כאן גדלים ענקים. לא לפחד מהגודל, לא לפחד מהגודל. זה שבאו המרגלים וראו ענקים, הפוך, זה סימן מעודד. ואנחנו כאן זוכים לראות ענקים. הרב, אנחנו זוכים לראות בעיניים פה איך גדלים ענקים על האדמה הזאת, שהאדמה הזאת היא עצמה מצמיחה אותם. אני בתור הורה לילדים מנסה לא להפריע להם, אבל האדמה היא זאת שמגדלת אותם. חן המקום הנשבר, זה כתוב על יריחו. תשמע, רב אבי, אתה בטח היית במבואות יריחו, אנשים פה לא כל כך חיו שם. אני זכיתי להיות לא מעט פעמים. אני יודע. וליטום מהתמרים של מבואות יריחו, וואי, וואי, וואי. וואי, זה סוכר מאלוקים. גם רק לראות את העצים, אתה עומד ליד העץ תמר, אתה מרגיש מה זה ארץ מגדלת ענקים. ממש. אתה עומד כזה נפען מול הגודל הירוק, כל כך ירוק, את המתוק, כל כך מתוק, איזה יופי. אתה יודע שהיופי, ההוד, זה נקרא הוד. אנחנו אומרים בברכי נפשי. ההוד והדר לבשת. מי לבשת? הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, ההוד זה הלבוש לקדוש ברוך הוא. ההדר זה הלבוש של הקדוש ברוך הוא. אם אתה רואה עוד והדר, אתה יודע, פה יש אלוקות. וזה מה שאתה רואה שם, אתה, את עצי הענק האלה, את אנשי הענק, את ילדי הענק. זה מה שמספר לנו כעת ידידנו גבריאל המתוק. הרב, יש חידוש עם התמרים, שהתמרים הם גדלים על אדמה מלוכה. התמר המתוק הזה, שיא המתיקות, הוא גדל דווקא באדמה מלוכה. זה תמר, הוא הופך את המרירות למתיקות. זה העניין שלנו פה, להפוך חושך לאור. להפוך את השממה הזאת ל... זה היה עמק החול לפתח תקווה. זה המקום הזה שאנחנו גרים בו. זה גם מה שאתם עושים בזול, אני מבין. טוב, אבל. אמן. גבריאל, תגיד, עושים? עושים. כרגע אנחנו עסוקים במלחמה של הגוף, של הפשט. עד גבריאל, אני נכנסתי לזול היום חמישי שבוע שעבר, נכנסתי, ראיתי את גבריאל אמצע המעגל. לפעמים אנחנו זוכים להיזכר בימים האלה, שבהם היה לנו את הפריבילגיה להילחם על הנפש. כרגע אנחנו עסוקים במלחמה של גוף, מרוך השם. זאת השם. רב גבריאל, שכוח שנתת לנו מהמטעמים של מבואות יריחו של יהודה ושומרון.
תמשיכו לעשות שם חיל, אתה והרבנית שלך וכל הילדים הכי מתוקים בעולם שלך. וכל תושבי מבואות ירוחו שככה מביאים את המתיקות לעולם, מגדלים ילדים של ענקים. אנחנו עוד נראה את הפירות שלהם בעוד כמה שנים, איך הם מביאים אור, עוד יותר גדול, אור חדש לציון תאיר. אמן. תבורכו, תבורכו. אמן, שכח גדול, נאחל לך שבת שלום. לילה טוב, גבריאל. תודה רבה, תודה. שכח גדול. הרב שמואל. כן. איזה מתיקות, אה? בטח. יותר מהתמרים. אתה צריך להגיד, להבין שהתמרים גדלים ליד הבתים שלהם, הרב. בוודאי. בגלל המתיקות של הילדים האלה, אז התמרים מתוקים. הראיה, כשהילדים האלה לא היו פה, הדברים לא צמחו. מה שצמח פה זה קדחת, ומלאריה, וביסות. ויש כותב הבך. התמרים גדולים מחמת השכינה. והשכינה באה מחמת ישראל. כשבהם הילדים המתוקים של נבואות יריחו, ושל מצפה יריחו, ושל כל היישובים שם בסביבה, בין אם זה ביהודה, בין אם זה בשומרון, בין אם זה בגליל, אז השכינה באה, יש הרי פסוקים מפורשים איך ארץ ישראל שמחה, שמחה. אז רננו עצי היער, הם שמחים, העצים שמחים כשהם ישראל בה. אז איך לא יתנו כאלה פורות מתוקים? כי עובדה שאלפי שנים זה לא נותן, עכשיו זה נותן, כי זה קשור לעם ישראל. כן, אבל אז אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לשר האוצר של מדינת ישראל, השר בצלאל סמוטריץ', ידידנו היקר, מה שלומך בצלאל? ברוך השם, ערב טוב לרב, ערב טוב לרב אבי, ערב טוב למאזינים. אמן, בבקשה רב. זכינו השבוע להיות באביתר, וכולם שמה ממש הודו לך, בצלאל, הודו לך. וכמו שתיאר את זה מקודם, יהודה ליזמן אמר, זכיתם לחתום בחותם המלך. כמו בבדת אסתר, שיש חותם מלכו של עולם ויש בסוף בארץ, אז פה זה הרבה יותר. שם זה הייתה מלכות של פרס ומדי, פה זה מלכות ישראל, חותמת את מה שחתם מלכו של עולם. איזה זכות עצומה, איזה זכות זכית. בצלאל, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותך עוד ועוד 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 להמשיך להביא את חותמו של מלך מלכי המלכים. אמן ואמן. אמן, תודה רבה לרב. קודם כל, באמת, זכינו להיות שותפים, בכלל בדורות נפלאים. מי כמו הרב נושא את הבשורה הגדולה הזאת כבר שנים לעם ישראל, לחיות בדורות. הקדוש ברוך הוא מחזיר שכינתו לציון ברחמים, ומקבץ את בניו אל ביתו באהבה גדולה, ואנחנו זוכים לבנות את ארץ ישראל בכל חלקיה. אנחנו זוכים להיות שותפים בנגב ובגליל וביהודה ושומרון, ולהקים יישובים אשר עשרות שנים לא זכינו, ולבנות ולסלול כבישים, ורואים ברכה, כן, ואתם הרי ישראל, אנחנו ממש רואים איך ארץ ישראל נותנת פירותיה בעין יפה בכל המובנים. אני אגיד כשר אוצר, הכלכלה הישראלית היא פשוט נס. המלחמה הזאת היא אתגר גדול, ויש לה משמעויות גדולות, היא עולה הרבה כסף, ואנחנו לא מכילים בזה ראש. אבל זה פשוט, אי אפשר להסביר איך הכלכלה מתאוששת הרבה יותר מהר ממה שציפינו. והנתונים, סיימנו למשל את המחצית הראשונה של השנה, כן, הנועזית, בעודפי גבייה של קרוב ל-20 מיליארד שקל, אחוז תוצר מעבר למה שתכננו בתחזיות, וההייטק מתאושש, הריבון האחרון היה עם 2.9 מיליארד דולר גיוסים, 3.5 מיליארד דולר אקזיטים. והנה, בארץ ישראל באמת היא פורחת, היא פורחת, ועוד ועוד בתים נבנים, ועוד יישובים מוקמים, ועוד כבישים נסללים. ומתוך כל המשברים והאתגרים, אין ספק שהתקופה הזאת היא תקופה קשה, ויש לה מחירים כואבים, עם ישראל מוצא בכוחו את הגבורה, ואת הערבות ההדדית, את האמונה. ניחמתי השבוע את משפחת מילר בהרצליה. אנשים שאין להם כיפה על הראש, אבל ההספד של אריאלה, האמא, אני בטוח שהרב והרב אבי ראיתם את זה, זה ממש שיעור בספר אורות. כמה אמונה, כמה דבקות, כמה נחישות, כמה עוצמות. והדבר הזה נותן כוחות, וברוך השם, אני מודה לקדוש ברוך הוא, אני לא אגיד שזה לא תקופה קשה, זו תקופה קשה גם נפשית וגם העומס שמוטל, אבל אני באמת מודה לקדוש ברוך הוא על הזכות להיות בעצומת החשובה הזאת, בתפקיד החשוב הזה, ומשתדל לעשות כמה שיותר דברים טובים.
ברוך השם, אתה יודע, אנחנו מדברים על אביתר הרב, אבל אביתר נהיה כמין סמל, אבל זה מספר יישובים שהכשרתם. כן, יחד עם ההחלטה האחרונה ו-15 יישובים, מהם חמישה ממש ממש חדשים, ובמיקומים אסטרטגיים. כן, אני מוכרח לומר שמה שהפיל לנו את הסימון בהקשר של הקריטיות של ההסדרה, היה המפה של טראמפ. אם המאזינים זוכרים, בזמנו הייתה תוכנית טראמפ, וכשהסתכלנו על המפה וראינו איך היא מייצרת רצף טריטוריאלי גדול של הערבים, מה שמאפשר חלילה להקים להם מדינה. אגב, היום עם ישראל כולו מבין שזאת איוולת. ישבו אצלי ביום חמישי שעבר כל ראשי המועצות של קו התפר, והם מבינים מצוין, חס וחלילה, מה המשמעות. אנחנו מזכירים את חברי המולדת ביהודה ושומרון, אז זה עושה להם, כן, אחרי מה שראינו, מה שחמאס עשה לעם ישראל בשמחת תורה. אבל ראינו את המפה הזאת, ראינו איך יש רצף גדול של ערבים, ואיך הרצף היהודי נקטע, כי לא מתייחסים למה שקרוי מאחזים. אז התחלנו עם הקמפיין הגדול של ההתיישבות הצעירה, והצורך להסדיר אותה. ומאז כבר היינו בקואליציה, והיינו באופוזיציה, והנה, כתב אם אנחנו מגלגל את זה, וחזרנו לקואליציה, וזכינו לקבל תפקיד חשוב במשרד הביטחון. אנחנו בוחרים עכשיו את המיקומים החשובים שבהם צריך להקים את היישובים ולהסדיר אותם ולהכיר בהם, כדי לוודא שיש רצף יהודי, חס וחלילה לא רצף הפוך. ואנחנו פשוט מורידים מסדר היום את האיוולת הזאת של חס וחלילה חברי מולדת ולהקים מדינה פלסטינית, ופשוט עושים את זה במעשים, במהפכת הכבישים שאנחנו זוכים להוביל. ותראו כל מי ש... אגב, היום כשאנחנו מדברים, אגב, אז כביש המנהרות החדש, המוכפל, נפתח בתוך 3 שנים בעזרת השם, כל הדרך מירושלים לקריית ארבע, כי ידעו נציבים דרום מסלולים, וכך אפשר להביא מתיישבים גם לקריית ארבע ולחברון ולכל אזור דרום הר חברון. אותו דבר העוקפים, כן, עוקף חווארה שנפתח ומקשר את הדרך ליישובי גב ההר. אנחנו עובדים על כביש 60 וכביש 55 וכביש 465 וכביש 5, ממש עד בקעת הירדן מתכננים אותו. מי שנוסע כבר רואה שעובדים, עובדים בכל המקטע שמי אריאל לשום את תפוח להכפיל. ברוך השם, באמת זכינו להיות שותפים עם הקדוש ברוך הוא במפעל הנהדר הזה, ובעיקר אגב את התודות הגדולות צריך להגיד למתיישבים החלוצים, ופה אני רוצה להגיד תודה גדולה לרב שמואל, שנים, וגם בתקופות קשות ומאתגרות, הרב מגיע לכל מקום, אני כתמיד נפעם, איך מצפת הרחוקה, הרב מגיע לכל מקום, ומגיע לוותיקין, אני הלוואי והייתי זוכה לקום לוותיקין אצלי בבית כנסת של יד הבית. בכל מקום, בכל שעה, בכל זמן, בשבתות, לחזק, להציל מתורתו ומרוחו, ובעיקר מהמבט הבהיר של, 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 של תורת ארץ ישראל הגואלת, תמיד באופטימיות, תמיד בשמחה, תמיד בראיית הטוב. הרב נותן לנו כוחות. תודה רבה. שיזכה הרב, בעזרת השם, באמת, עוד שנים רבות, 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 בכל תפקידיו, היותר רשמיים והפחות רשמיים, להשיח בעם הזה רוח גדולה של אמונה, ושל תקווה, ושל תורה, ושל גאולה, והנה אנחנו רואים שהעם הזה צמא לזה, רואים את זה בחודשים האלה. ובצל היקר, תשמע, דיברת על הכבישים, בספר אשר הבאתי את זה, אני, עם שותפים, בספר הנבואה, יש נבואה שלמה שמדברת על כך, שכשעם ישראל חוזר לארץ ישראל, הוא סולל דרכים. האמת היא פסוקים מפורשים, אבל זה כתוב את פרק דרך בלזן, שיפנו את הדרכים בארץ ישראל, סולו סולו פנו דרך, היום נחשום מדרך עמי. עצם הסלילת כבישים זה לא פחות מימוש נבואה מאשר לבנות יישובים, או לבנות ישיבות, או לבנות עלייה וכו'. לעשות עלייה, זה ממש, הדברים אלה הם יישום נבואה. כשאתה פותח את כביש המנהרות, זה לא רק נבואה, כי זה מועיל להביא להגיע ליישובים. עצם הכביש, זה מימוש נבואה. הרב, 20 שניות לתת לברכה לבצלאל שימשיך בעוד יותר כוח. אני אספר, יש גמרא שאומרת שמי שמקים ישוב בארץ ישראל זוכה 3 דורות למלכות. גמרא מפורשת, אין לך ברירה בצלאל. אנחנו משתדלים להיות עבדים הרב, לא מלאכים. משתדלים לעבוד קשה, לעשות נחת רוח לריבונו של עולם ולבעליו אהובם. זאת המשימה, בעזרת השם. אמן ואמן. תודה רבה למורנו ורבנו רב שמואל אליהו ברש לרצפת. תודה רבה לבצלאל סמוטריץ', שר האוצר של מדינת ישראל. כאן אביב הוא מסיים אתכם את השידור, לא לפני שנגיד תודה להילי זקרי שהיה איתנו היום, ונאחל לכולם שבת שלום, נשתמע בעזרת השם מחר ב-12 כאן ברדיו גלי ישראל, בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו. לילה טוב.